השיר הבא. איזה סילואט. שלי, כן. אני רוצה להקדיש אותו לאישה שאני הכי אוהב בעולם, מפה בקהל.
מציירות לי איתי ביה בחלל יפה להחריד אסתטיקה של מוות טיפה דם על תמונה עולם בדים תפור הוויה אלו לא מילים שוטות אלו לא זמנים טובים אם יכולתי לדבר הייתם יודעים
מלך השקט, ארוחות עוונה תערובנה בפינה, עזב יפול מלמעלה לקשת באור האור.
Wow.
Yeah, look at you.
שנקרא אבנים. יש יותר מדי אבנים על השביל, אין זמן לנקות. לא מצליח להישיר מבט, אבל תישאר איתי עוד קצת. לא יכול להכיל את המעט, לא יכול להחליט
שאני הכי אוהב בעולם, אני חייב להגיד את זה. הוא יגיע בו.
ההופעה אני מחזיק איזה פתק בכיס. סוג של... הלו? לא ידעתי לקרוא אותו, אבל אמרתי יאללה. כאילו שזה רוק אנד רול, ויהיה אותו. נקריא אותו. ערב הוא ערב מיוחד, הופעה מיוחדת שמציינת את האלבום שחיכינו ועמלנו עליו כל כך הרבה זמן במהלך הדרך. הוא באמת הגשמת חלום של כל אחד מאיתנו. ב-13 למאי 2008 אלטונלד ביצע את הופעת הבכורה שלה מול קהל, ומאז ועד היום 4 שנים, בלי לחשב את זמן ההקמה, אנחנו יחד 5 שנים. במסע מפרך, ולעיתים מלא רגעי אושר, אבל הרוב קשה עד כדי בלתי אפשרי. קשה בעיקר במשאבים ובזמן יקר שמצריכה היצירה. קשה בגלל התקופה הלא פשוטה שאנחנו חיים בה. קשה בגלל הזרות והקושי שחשנו בתעשייה המקומית. שום דבר לא מנע מבעדנו להמשיך ולא לעצור. עכשיו יש פה פסקה מאוד קשה שהייתי אמור לקרוא אותה. הסוג של הפסקה שאני רציתי לעשות למען ביתי. אבל אני אשאיר את זה ככה. אני מודה לכל מי שהגיע. אני מחבק את החברים הכי טובים שלי. על דרך מופלאה ואלבום מקסים שאני גאה בו. וכל נים בגופי. אלבום שמספר על החולשות ועל הניצחונות של המחשבה והרגש. על מציאות שלא תואמת תמיד את האש שבתוכנו ואת הלהט ליצור דבר אמיתי. אלבום שמסכם בדיוק את חיי עד כה, במיוחד את 5 שנים האחרונות. תודה לכולכם ומי שליווה אותנו בשנה האחרונה. הרגשנו את האהבה שלכם ואת הרצון שלכם לתמוך בנו. אני מקווה שתמה ולא נשלמה דווקא של ההקלטה. Yeah.
גרייס, ותמיר נוי על התאורה. דומיני גרייס סאונד, להפקה של הדיסק, תודה רבה ליוסי מזרחי, יניב פז.